אתה רוצה להטיל אותי? אתה נותן לי אדרוב? כן. מי? סגנון קרב מגע. אתה נותן את הקרב שלך. פה מתרעמת הסוס. אוקיי? אתה נותן את הגרוף. זה בכלל יהיה טוב ליוטיוב. רגע, אילה, רגע, עוד מעט, עוד מעט. הלאה. עוד הטלה, שים לב. בוא נעשה הטלה יפנית. וואו, אדמה רעדה. עוד אחד. עוד אחד. בוא נעשה את זה. איזה בגווח כזה? משה, טוב שאתה עובד איתו, זהו? יאללה, מספיק.